זה כאן המרדף, נכון? כן. או-או. אפשר לי משהו כבוד. בואו את משהו. אה? לא. קודקוד אגוזים שני. קודקוד אגוזים שני. אגוזים שני. מבקש תיאלי כאן מזכרת הגדולה. להגיע לבור מרגלית, לעלות על העלים ולבצע מרדף עם הכלבן. בוא, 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 כלבן, בוא! طفو استكن راي شلي قبوت طفو طفو ال ال قبوت بنشلح بنشلح تمام تدي تسمه ترومه لا تنكشش ايش לא, עוד לא. עוד לא? תגיד לך איפה. דבר אתה יודע לי אם עלו על לקבוץ, אתה תיקחתי איפה שיש לקבוץ. אה? לא הבנתי. תפסו אותו, תפסו אותו.